הגענו לבריכת עין יזרעאל. שם משכשכים רגליים. הנה החבר'ה פה. התאספנו, זה במסגרת טיול של חלק מקבוצת ההרצאות למנרה, לכיוון של מנרה. הנה, איזה יופי, שמה אמורים לשכשך רגליים במים הקרים. הנה, משכשכים רגליים. הנה, גם אבי. גם אבי משכשך רגליים. אני גם רוצה, אבל אין לי במה לנגן. כן. מקום נחמד מאוד. איזה יופי של אזור. אנחנו בעמק יזרעאל. איזה נוף רואים מפה. כל העמק. איזה יופי. איזה בריכות דגים. ואת העיגולים האלה של השדות, הנה עוד עיגול. הנה איפה עוד עיגול? הנה, כן, הנה זה. נשב פה על המרפסת. כזה אני רוצה. אני רוצה לעבור למקום כזה שאני פותח את החלון ורואה משהו דומה. זה מה שאני רוצה. לא חץ 300 ולא בטיח ולא חולון ולא ריחון. יש כן ולא. אז מה? אז אתה רוצה ללכת את זה גם? למה? זה יישוב שיש מסביב. מה קורה לך? אנחנו לא... את יודעת מה? אני אבטל על ההצגה גם. אפשר לחשוב כמה אני הולכת להצגות. אני לא... DVD. עזבי אותך. זה... טובי. אני לא מתלבטה שם מזה. אנחנו בנחל הקיבוצים. אנשים משתכשכים לתוך המים. אנחנו אחרי שחייה. במקום הזה. הנה, יש זרם. עברנו דרך צינור מים עם שיפוע. הנה, פה יש ילדים.